טבלה ישנה שעשינו מזמן, ומה שיצא פעם אחת בעולם, מלחמת עולם, פעם אחת בתורה. זה מופיע בשחור, מלחמת עולם, זה ההופעה היחידה של מלחמת עולם בתורה. איפה זה מופיע? וזה לא היה המפחיד ביותר. שאומר משה רבנו, אני מפחד, יגור אותי פני אף והחמה של כספה שלכם להשמיד אתכם. לא יאומן, כן. כן, משה רבנו פחד מאוד, אחרי חתנים קשים שישראל עשו. ואמר, אני מפחד מאף החמה, אלה שני המלאכים הקשים ביותר. ממנו מפחד, הוא מפחד שזה יביא השמדה, יביא שואה. זה מופיע פה, שואה, באחרית הימים, לא יאומן. המפחיד יותר, אולי זה אקטואלי לזמננו, זה לצערנו, הטרור, הערבים, פתח, חמאס, איזה מלחמת עולם פה, תדעך גם, ראינו שזה תעקה מלחמת עולם. לא יאומן. מי זה שיעקה את הישמעאלי? האיסלאם. מה זה? הישמעאלי, כל הטרור, כן, איראן, כמובן. היא פועלת בהשראת האיסלאם של ישמעאל. וזה מה שהופיע פה. היא, יחד עם ישמעאלי, מופיע ישמעאלי, איסלאמי בשחור, אתם רואים? הנה, איסלאמי, לא יאומן. ביחד, ישמעאל והאיסלאם, בעצם זה מהם אנחנו סובלים, וזה בחינה מלחמת עולם, הלו, מה הם עושים? הם רוצים לכבוש את כל העולם, הם רוצים שכל העולם, כן, יקבל את האמונה שלהם באיסלאם, כן, השיעי, איראן, ובשם ככה מלחמים פה, רוצחים, והפילי פלאים, עד כמה התורה העדה ואומרת על המצב של ישראל כשיחטאו, לצערנו ירדפו אתכם כאשר תעשינה הדברים. ושבריסקר אמר, מה עושים הדברים? עוקסים ומתים. זה המשתה... זה כמו השהידים שלהם, כן? כן, לא אכפת להם למסור כביכול את הנפש להרוג יהודים, אמינים, יהיה להם עולם הבא, נחמד ועוד, לא. ולכן, זה רודפים אחרי כמו הדבורים. ראינו את התופעה הזאת, אהו, של מתאבדים, שהביאו לשיחתם, אהו, של רבים. כל זאת, התורה אומרת לנו משהו חשוב, ישמרו לכם, פני לפני ואחרים, בסרטם באתם אל אחרים, משתעבדים להם וכו'. בחרף השם, זה מה שקורה פה, שהשם חס ושלום קוצף על ישראל, סכנה של השמדה, של שואה באחרית הימים. כן, בצערנו ראינו שכל הערבים מסכימים עם חמאס, עם חמאס. מקווים שצריך להרוג לבית היהודים, כי הם גזלנים, גזלים את הארץ. לכן אומרים חמאס, הם סדקו מה שעשו, כן, הרגו יהודים מנער והזקן. כל מישהו יהודי. אם כן, מצרינו מצב מאוד פשוט, לפילי פלאים שצריכים מלחמת עולם. שדרך אגב, הפסוקים האלה, בבתי מילואים אחרים וכו' וכו', זה פסוקים שמסייע בביסטון, כן, אחרים. את השואה עם כל הפרטי פרטים, הבאנו את זה. לצערנו עכשיו ישראל נמצאים במצב של מלחמה, מלחמה לא פשוטה, כן. כל זאת, הפילי פלאים זה כפי שאמרנו, שפעם אחת מופיע מלחמת עולם בצורה כזאת. וממש לפני זה תקה מלחמת עולם.
מלחמת עולם חמאסית, ישמעאלית וכולי, ממש. כן, באחרית הימים, אנחנו עכשיו באחרית הימים. זו טבלה מעניינת ומשמעותית ביותר. התאריך של השנה הזאת מופיע פה, לא בדילוג כל כך קטן, אבל מעניין, שנה של מלחמות, ללא ספק, שהולכות ומתרחבות.